לייב מגיעה עם כלים מצוינים ששווה להכיר. אנלוג הוא סינטי שמדמה סינטים אנלוגיים ישנים, אך מאפשר דברים מודרניים ומאוד משוכללים. יש לו שני אוסילטורים, רעש, שני פילטרים, שני מערכי LFO, שתי מעטפות מגבר ואפשרויות חיווט מתקדמות. קוליז'ן הוא סינטי שנועד לדמות כלי הקשה מסוגים שונים. הוא עובד בשיטת הפיזיקל מודולינג ושימוש בהרבה רזונטורים כדי לעצב את הצליל. אלקטריק הוא פסנתר חשמלי המבוסס על הדמיות כלים משנות ה-70. גם הוא עובד על מנוע של פיזיקל מודולינג שמאפשר דינמיקה בזמן אמת ולא התבססות על כמות דגימות מוגבלת. אימפולס הוא סמפלר, נגן דגימות עם אפשרויות מודולציה מתקדמות על כל אחת מהדגימות, כגון עיוות זמן, פילטרים, רוויה, צידוד ורנדומיזציה מבוססת מהירות. אופרייטור הוא סינתסייזר בשיטת FM שמשלב מוטיבים של סינתזה חיסורית וחיבורית. הוא משלב ארבעה אוסילטורים בעלי צורות גל משתנות, מכיל פילטר, LFO ואפשרויות רבות ונוספות. סמפלר הוא כלי לעבודה מול מספר דגימות במקביל, שמנצל את מנוע האודיו הגמי של אייבלטון. הוא נועד להתמודד עם כמות דגימות גדולה מאוד, ויודע לעבוד עם רוב הפורמטים הקלאסיים של סמפלרים מסוגים שונים. כמובן שנגינת דגימות היא רק מהמעט ביותר שהסמפלר יודע לעשות. סימפלר הוא כלי בסיס באבלטון, שנועד לעבוד עם דגימה בודדת ולאפשר יכולות סינתזה לכל דגימה ודגימה בקלות, כמו שימוש במעטפות, פילטר, LFO ועוד. הסימפלר הוא אחד מהכלים הנפוצים, שימושיים ויעילים של אבלטון, שליטה בו היא פתח להמון דברים. Tension, הוא סינתסייזר שנועד לדמות כלי מיתר מסוגים שונים. הוא כולו מבוסס על שיטת הפיזיקל מודולינג ומאפשר לנו לשנות את ההתנהגות של הכלי בהתאם לדברים אשר נוכל למצוא בכלי מיתר כגון פטישים, קשת וגוף.